אני חושב שפגרה לא עשה טוב לברצלונה כל כך, כי היא חזרה עם המון המון בעיות. ולגבי ריאל מדריד, ריאל מדריד לא סירקה אתמול טוב, אבל מה שמאפיין את ריאל מדריד העונה, ובכלל מה זה חזרה או פגרה, זו היעילות. UEFA הודיע על סדרת תקנות חדשות שנועדו להקל על המועדונים בעקבות הבור הכלכלי שאליו נכנסו, ולאור אובדן ההכנסות. סמי עופר, ריק מאוהדים, מכבי חיפה מארחת את ביתר ירושלים, לקרב שעבור הירוקים אין יותר מדי משמעות. כאשר הקבוצה ככל הנראה תסיים את העונה במקום השני, אם כי היא עדיין יכולה להלחיץ מעט את מכבי תל אביב. אולי אתה רוצה לדבר על עצמך, אבל השחקנים שבחרת להחתים, אולי זה בעצם הסגל הוא מספיק טוב? כל מי ששיחק פה היום זה בושה וחרפה. החוץ של קונטה, הגיע לגרסיה, סיים מול סיינסבורי, מעביר את הכדור לתוך הרחבה, עכשיו קונטה, והכדור הולך לידיים של ג'וש כהן. ערב טוב, אז באמת אחרי חודשיים ללא כדורגל ההתרגשות בסיר סנטיאגו ברנבאו מלא 80 אלף צופים, כאשר בחלק הראשון של העונה ריאל מדריד הפסיד את המקום הראשון לברצלונה אחרי הפסד 3-2 לבטיס. אני לא יודע כמה אני מסכים, אולי ספציפית הכנסת של רוביניו אני חושב שהייתה לא נכונה וגם לא הוכיחה את עצמה. רוביניו כשעבר לסיטי הוא חווה ירידה, ומהסיבה שכבר בתור שחקן צעיר השבו אותו לכל מיני שחקנים גדולים, כי הוא באמת היה כישרוני והכל. אם תסתכל על הרכב של ברצלונה, כל השחקנים המובילים, זה ג'ורדי אלבה, פיקה, בוסקט, מסי, סוארס, כולם חצות גיל ה-30. ספורט פאנל, המכללה על מקצועות הספורט, 1599-50-2014, www.sportpanel.co.il.